שלום מבלומפילד, המחזור השלישי בליגת 1-0. בית"ר ירושלים מארחת את הפועל חדרה אתמול על הדשא הזה ממש. רק 2 שערים בתפוקה שבה המחזור בהחלט היה מליז. אנחנו ננסה לשפר את כמות השערים של המחזור הזה. הייתי מציב יותר משומר אחד על מיירון ג'ורג'. הכדור הזה לא מוגבע. וואו, ניסיון מעניין של מורוזוב. הכדור בחצי של חדרה. ג'ורג' מגיע אל הכדור, זה מסוכן, למדנו את זה באשדוד. לפריידי, שועה, מיירון ג'ורג' יכול מה? קוליבאלי, זה בידיים של סילבה. הנה ג'ורג', הנה ג'ורג', הנה ג'ורג', הנה 1-0 לבית"ר ירושלים. לא, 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 אין כאן שער. מבצע נהדר. זה נבדל קטנטן. זה לא גבולי, זה האבא של הגבול. והנגיחה פנימה. 1-0 לבית"ר ירושלים. הפעם זהו פריידי. 0 נקודות ו0 שערי זכות. סורו, חילוץ נהדר אל שועה, שועה עם מסירה נהדרת, וג'ורג' מרעיב את הרשת בפעם השנייה. יש סימון של הכוון אל האמצע, והנה לכם עוד מלך שערים בליגה שלנו מלבד גיא מלמד. אנחנו נדחה אותה וזה יכול להיות השלישי. לויטה יוצא וזה עדיין לא הסתיים. ליאון מזרחי, זה לא הסתיים, זה לא הסתיים. לויטה מונע את השלישי. ליאון מזרחי נכנס, מנסה לבעוט, זה נעדף עכשיו, קריאף. לויטה מותח את העבריו עד המקסימום. נאיל עודה עם המשרוקית בפה סוגר את המשחק. בית"ר ירושלים מנצחת משחק שני ברציפות 2-0, משתחררת מהמקום האחרון בטבלה, עולה למקום התשיעי בטבלה, וחדרה מחפשת שער ראשון.